בוקר טוב, אנחנו פרשת קורח, ידוע כפרשת המחלוקת. אנחנו לא נתעסק עם מחלוקות, כי התעסקנו את זה בשנים שעברו, אלא נלמד עניין אחר מאוד חשוב, שגם יוצא מהפרשה הזו. הדמויות, יש לנו בפרשה הזאת של קורח דמויות, נגלות ודמויות נסתרות. אנחנו נתחיל להתעסק עם הדמויות הנגלות ונעבור לדמויות הנסתרות. עוד מעט תבינו בהמשך לאיזה דמויות נסתרות אני מתכוון. הדמות הראשונה, הדומיננטית ביותר, הגורם הראשי לכל המחלוקת, קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, בנוסף אליו התחברו ודתן ואבירם בני אליאב, ועוד בן פלט, שכולם פה כנראה היו באזור הנכדים של ראובן, בני ראובן. בנוסף אליהם מצטרפים עוד 250 נשיאי עדה, קראי מועד אנשי שם. כשאנחנו מתבוננים בחז"ל, אנחנו מבינים שמעורבי המחלוקת לא היו קטלה קניה. מלבד דתן ואבירם ואון, שאנחנו לא כל כך מכירים מה טיבו, אבל דתן אבירם אנחנו מכירים מה טיבם, קורח ו-250 נשיאי עדה, היו אנשים בעלי מעלה מאוד מאוד גדולה. קודם כל, במדרש רבה כתוב, אמרו חכמים, חכם גדול היה קורח ומתואני אהרון. בנוסף לזה, רמב"ן שאני מביא אותו הרבה פעמים בפרשת קורח, בשעה שמשה ואהרון שומעים את התלונה, את הביקורת, אז כתוב ויפול על פניו, משה רבנו נופל על פניו, שואל הרמב"ן ומה עם אהרון בתוך כל הסיפור, ואומר הרמב"ן את הדברים הבאים, ויפול על פניו ולא ויפלו, כי אהרון במוסרו ובקדושתו לא ענה דבר בכל המחלוקת הזו, והיא כמחריש וכמודה שמעלת קורח גדולה ממעלתו, אבל הוא עושה כדבר משה ומקיים גזירת המלך. אהרון היה לו עירת כבוד, עירת הרוממות מקורח. היית הולך ברחוב, היית תופס בן אדם, היית שואל אותו, תגיד, מי גדול יותר? קורח אהרון, קורח. קורח היה ענק, ענק שבענקים. עוד ראיה לזה שהוא היה אדם גדול. חז"ל שואלים, וקורח שפיקח היה, מה רע לשטות זו? פיקח, בן אדם פיקח, מה רע לשטות זו? ראה שלשלת גדולה יוצאת ממנו שמואל, ששקול כנגד משה ואהרון. אמר בשבילו אני נמלט. איך הוא ראה? ממה הוא ראה? אין יותר? סליחה, לא הבאתי מספיק דפים, סליחה. ואיך הוא ראה? רוח הקודש. היה אדם עם השגות. היה אדם בעל רוח הקודש. לא כל אחד זוכה לרוח הקודש. אנשים בעלי מעלה. מי אלה היו 250 ראשי סנהדראות, אומר המדרש, ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200. ומי הם? אליצור בן שדעור, אתם זוכרים אותו? מי זה אליצור בן שדעור? נשיא! נשיא שבט ראובן. אליו הצטרפו, אומר החזקוני, 23 אנשים מכל שבט. סנהדרין קטנה מכל שבט. זה מה שהוא הרכיב, שבראש הסנהדרין עומד נשיא שבט. אתם מבינים מי היה שותף למחלוקת הזו? יותר מזה, המשנה באבות אומרת, המשנה עושה מין הקבלה בין מחלוקת שמאי והלל למחלוקת קורח ועדתו. מין מחלוקת שהיא לשם שמאי כמחלוקת שהיא לשם כהלל ושמאי, סופה להתקיים. מחלוקת שאינה לשם שמיים כמחלוקת קורח ועדתו, אין סופה להתקיים. שואל רבי ירוחם, ההבדל היחיד שבין מחלוקת הלל ושמאי לבין מחלוקת קורח ועדתו זה אם זה לשמה או לא לשמה? אם זה לשם שמיים או לא? מה אתה מחבר את כולם בתוך משנה אחת? מה אתה בכלל עושה השוואה ביניהם? מה בין הרב הגאון זה לבין זה? מה זאת אומרת? מה זה? הוא שם, והוא שם. מה אתה משווה ביניהם בכלל? על עצם ההשוואה אנחנו היינו כועסים, נכון? על עצם ההשוואה. אומר רבי רוחם, כן, כל הבעייתיות הייתה בלשם שמיים. לא יכול להיות שאנשים גדולים כאלה יחלקו סתם. אומר רבי ירוחם,
הנה זה מלמדנו מקור תשע, בביאור מחלוקת קורח ועדתו, שלא הייתה מחלוקת כפשוטה בעניין נשיאות כבוד, כפי המורגל אצלנו. אלא אדרבה, תחילת רצונם ומעשיהם הייתה במצווה רבה וגדולה, לא פחות ממחלוקת הלל ושמי. ולולא שלא לישמה שנפלה במחלוקתם, לא היה אמנם שום חילוק בינם לבין שמי והלל. דברים מבהילים, הדברים מאוד נחמדים, מאוד יפים. כשאנחנו נפגשים עם הפרשנים ועם מאמרי חז"ל, אנחנו רואים תמונה שונה לחלוטין. אנחנו מבינים שכל אחד משותפי המחלוקת שם, הוא בעל אמביציות אישיות, שרודפים אחרי כבוד, ועוד עניינים. בואו ניתן כמה דוגמאות. קודם כל, יש לנו, איך פרשת שלח מסתיימת? ציצית. פרשת ציצית. מה הקשר בין פרשת ציצית לפרשת המרגלים? למה נסמכו הפרשיות? ולא תטורו אחרי לבבכם, התרים את הארץ. תטורו ותרים, אותו דבר. מה כל העניין של הציצית? יש לנו, רש"י כותב, ולא תטורו אחרי לבבכם, הלב והעיניים הם המרגלים לגוף ומסרסרים לו את העבירות. זה הסמיכות של הפרשייה. יש פה ריגול של העיניים ושל הלב. השאלה אחרי מה אתה הולך. האם אתה הולך אחרי המרגלים, או שאתה הולך אחרי מה שאתה יודע שנכון לעשות? מה הקשר לפרשת קורח? למה היא נסמכת גם לפרשת קורח? כי היה שם איזה נקודה של תטורו אחרי לבבכם. איזה רגש בלב, איזה רגע שלילי שהניע שם את כל המחלוקת. אצל כל אחד מהשותפים. אצל קורח אנחנו יודעים מה היה העניין שדחף אותו להיכנס לכל המריבה הזו. נתקנה בנשיאותו של אליצפן. אחי אבא, ארבע. אני הבן של קהת. למי נתנו את הנשיאות? לבן של? לא, לבן של אמרם. אמרם קיבל מלכות, מוישה רבנו, כהונה גדולה. עוזיאל, הבן הקטן ביותר מבין הארבע, קיבל מה? אליצפן, הבן שלו היה נשיא. בא קורח ואומר, דילגו עליי. דילגו עליי, אני צריך להיות הנשיא. היה בעל כישורים. היה בעל תכונות. אם הוא היה מארץ, מן הסתם הוא היה מבין. אבל הוא מרגיש שאהרון מכבד אותו, כולם מכבדים אותו. אדם בעל מעמד, איפה אני בכל הסיפור? נתקנה בנשיאותו של אליצפן. תר אחרי לבבו. אחרי זה מה יש לנו? יש לנו נשיאי העדה. אומר החזקוני, הם היו בכורים. אז מה? הם כעסו על מה? שהעבודה עברה מהלוויים, מהבכורות, ללוויים. רצו בחזרה, היה להם מרמור על הדבר הזה. דתן ואבירם, הם תמיד ממורמרים. נכון? און בן פלט, אומרים פה הפרשנים שכנראה הוא גם היה בכור, שהשתרבב לתוך המחלוקת הזו. אבל איך עם ישראל נגרר לתוך הסיפור הזה? מה אכפת לעם ישראל? מה אתם מכניסים את הראש שלכם בתוך הענקים האלה? אומר הרמב"ן שעם ישראל היה מתוסכל. תראו מקור 13. היה נכון בדרש שכעס קורח על נשיאות אליצפן, וכינה גם בארון, ונמשכו דתן ואבירן עמו, ולא על הבכורה. כי יעקב אביהם הוא אשר נתנה מראובן, הוא נתנה ליוסף. אבל גם הם אמרו טענתם לעמיתנו במדבר, ולא ארץ זבת חלב ודבש, הביאתנו. ותלו לנו, ליבו. מה קורה עם כל שאר עם ישראל? מקור 14. יבדלו מתוך העדה הזאת. יבדלו מתוך העדה הזאת. יש לשאול. אם ישראל לא חטאו ולא מרדו ברבם, למה היה הקצף עליהם? למור ואכלה אותם כרגע. ואם גם הם מרדו כקורח וכעדתו, איך יאמרו משה ואהרון האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף? שאלה נפלאה של הרמב"ן. למה הכנסת למחלוקת הזו את כל עם ישראל? תראו את התשובה של הרמב"ן. אבל הטעם כי מתחילה היה לב העם אחרי משה ואהרון. וכאשר לקחו קורח ועדתו איש מחתתו,
וישימו עליהם כתורת ועמדו פתח אוהל מועד עם משה ואהרון. אז קרא קורח לכל העדה ואמר להם, כי בכבוד כולם הוא מקנה, והיטב הדבר ביניהם, וניקלו כולם לראות אולי ישר בעיני האלוקים, ותשוב העבודה לבכוריהם. הם היו מתוסכלים. תפסת אותם, קורח ניצל את השעה, אחרי אבון המרגלים, כולם מתוסכלים, נתקעים עכשיו 40 שנה במדבר, נבך, המצב בטטה, יש להם איזה כעס, מרמור על משה רבנו ואהרון. אומר קורח, זה הזמן. בוא נתפוס אותם בשעה שממורמרים, זה יהיה הכוח המניע לכל המחלוקת. מצד אחד אנחנו רואים שהמחלוקת היא לא סתם מחלוקת. היא מחלוקת של ענקים שבענקים. מצד שני, איך שחזל מציגים לנו את הדברים, זה משהו מאוד רדוד ונמוך. לפני שנענה על השאלה הזו, נציג עוד שאלה אחת. דיברתי על דמויות נסתרות פה, בתוך כל המחלוקת הזו. הדמויות הנסתרות שמופיעות לנו פה, הם אנשים. נשים, נשים. נשותיהם של בעלי המחלוקת. אשתו שלון בן פלט, חוזר הביתה, כולו דרוך. מה זה, תשמעי? זה לא זה, אם כל הייתה כולם קדושים. הוא נועם לה את הנאום. נותן לה שם תורה שלמה. על מה זה המשמעות של כל עדה כולם קדושים. כנראה גם מביא לה את הרב קוק, שלעתיד לבוא יש מקום לטענה של קורח. מי שם נעם משם נאום. אשתו מסתכלת לו בעיניים, כך אומרת הגמרא. אומרת לו, תגיד, מה יצא לך מזה? מה יצא לך מזה? הרי אם משה רבך, אתה מספר שתיים. אם קורח רבך, אתה מספר שתיים. מה הרווחת? מסתכל עליה, אומר, וואלה, לא חשבתי על זה. מה אני אעשה עכשיו? נשבעתי לו. תשאיר לי לטפל בזה. תשאיר לי. כל עדה כולם קדושים, אני יודעת מה לעשות איתם. אני יודעת לטפל בהם. בוא מתוק שלי, ישיב אותו. כך, שב. כך וויסקי, תחילה למזוג. גמר כוס, כך עוד אחת, ליתר ביטחון. אני צריכה אותו עכשיו יומיים שוכב. יומיים, בוא. 3, 4, 5 כוסות, הבן אדם נוקאוט. נומי, נומי, משכיבה אותו לישון. לילה טוב. המחלוקת ממשיכה, תררם. באה אדמה, פותחת, נפתחת האדמה לבלוע את קורח. אשתו שלון, קודם כל לפני זה, סליחה, לפני זה. מחפשים את און, איפה בא למחלוקת שלנו? מגיעים שליחים, הגברת יושבת, פורעת את ראשה, מורידה את הכיסוי ראש, יושבת בפתח הבית. יושבת, מגיעים אנשים, קולטים אותה, תופסים את הרגליים בורחים. כל אחד תופס רגליים בורח. כל אלה כולם קדושים. אף אחד לא מדבר עם אישה בלי כיסוי ראש. הניחו, לא אפשר לעבור, יש מחסום, יש אריה בפתח. אי אפשר לעבור את המחסום. טוב, המחלוקת ממשיכה. אנחנו לא עוזבים פצועים בשטח, לא בגלל און, אנחנו נפסיק עכשיו את הבלגן. יש מחלוקת, הקדוש ברוך הוא בא, פותח את האדמה. אתם יודעים מה קרה בבית של און באותו רגע? אומרת הגמרא, המיטה של און מתחילה להידרדר לתוך מה? מתחילה להידרדר לתוך הבור. תופס את האישה שלנו, תופס את אשתו של און את המיטה, אומרת ריבונו של עולם, תשחרר את הבן אדם. תשחרר אותו. הוא נשבע לי שהוא לא יהיה במחלוקת. אתה יודע מה? נעשה הסכם ריבונו של עולם. תשאיר אותו בחיים. אם הוא פותח את הפה שלו, אחרי המחלוקת, קח אותו. קח אותו. אם פותח את הפה, קח אותו. שחרר אותו, הקדוש ברוך הוא. אחרי יומיים הוא מתעורר. מתעורר, אומר, איפה אני? בית מתוק, אתה בבית, יהיה רגוע. איפה קורח? כל זה, אתה יודע, זה באדמה, אלה שרופים. תגיד תודה שניצלת מהאירוע הזה. חוכמת נשים בנתה ביתה. מה אני אגיד לכם איזה חוכמה היא אמרה לו? בבלה, אתה מקום שתיים. איך שלא תסתכל על זה. אני לא מבין. אם המחלוקת היא הייתה כל כך עקרונית ומהותית, איך יכול להיות שהסבר כל כך זול ורדוד הציל את הבן אדם? איך היא לא התביישה? תחשבו אתכם,
מגיעים עם איזה רעיון רוחני כביר, עד כדי כך שהייתם מוכנים לחלוק על הגדול ביותר שבדור. אתה חוזר הביתה, ואשתך אומרת, מה יצא לך מזה? אתה מקום שתיים. הוא אומר, אני, תגיד, נלחם בשבילי? מכירים את המשפט הזה? בשבילי אני נלחם? אני נלחם למען עם ישראל, כל עדה כולם קדושים. מה את חושבת, שזה ענייני קטנות פה? סיפורי גאווה? אני עושה לעצמי? הוא לא עונה. הוא יש לו מזל שהוא שתק. הקושייה שלי זה לא איך הוא לא ענה, אלא איך היא העיזה ואיך היא הצליחה לגעת בו כשהיא טענה את הטענה הזו. עכשיו בוא נלמד עיקרון חשוב מאוד, שיענה לנו על השאלה הגדולה הזו. ובוא ניכנס לכל הדמויות הנסתרות שיש לנו פה בפרשה. אשתו של און, דיברנו עליה עכשיו. האם קורח, הוא היה יוזם המחלוקת? לא. אשתו של קורח, היא הייתה יוזמת המחלוקת. הנשים לא מוזכרות בפרשה, אבל הם היו סוד העניין. סוד העניין להבעיר את אש המחלוקת, והם היו ביסוד של להציל מהמחלוקת. חוכמת נשים בנתה ביתה, אוי ולד בידיה תארסנה. זאת קורח, זאת אשתו של און. בוא נראה מה אומרת אשתו של קורח. אשתו של קורח באה ואומרת לו, תקשיב, תראה מה עשה משה רבנו. אני אומר את זה בלשון ציורית קצת. רבנו? כן, כן. כן, ככה היא התחילה. זה כמו ארץ זבת חלב ודבש, ואז הם פתחו את הפה. היא אומרת, משה, תראה מה עשה משה רבנו. האמת שבגמרא כתוב משה. טוב. הוא מלך, אח שלו, כהן גדול, שני אחיינים שלו, סגנים. סגנים של כהנים, אלעזר ואיתמר. אתה חושב שבזה זה נגמר? זה לא נגמר. עכשיו תראה איך הוא דואג לעצמו ולמקורבים שלו. אדם בא, רוצה לאכול, אומרים לו, בבעלה, תפריש תרומה גדולה, לכהן. אתה צודק, גם יש מעשר לוי, אתה צודק, אבל כשהמעשר לוי מגיע אליך, מה אומרים לך? אתה לא אוכל. תן תרומה לכהן. אתה חושב שבזה זה נגמר? אתה הסתכלת במערך, אתה נראה? תסתכל מה עשה לכם, גילח אתכם מכף רגל ועד ראש. אתה נראה מגוחך לחלוטין. אין לך שערות בראש, אין לך שערות בגבות, אין לך שערות בזקן. מה, תראה איך אתה נראה. תראה מה עשה לך, בן אדם הזה. אומר לקוח, נשמה, אבל גם משה רבנו הוא גילח את עצמו. מה את רוצה? גם הוא עשה את זה לעצמו. מה, נו בטח. אם הוא ידע שהוא לא יגלח, הוא ידע שזה לא יעבוד לו. הוא נותן לכם תחושה שהוא איתכם, בתוך הסיפור הזה. הבן אדם, תחשבו, חוזר מהבית מדרש, וזה מה שהוא שומע. כנראה שזה לא היה אמירה אחת. היא פמפמה לו. פה, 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 תוכנת לו את הראש. טוב, קורח הולך לישון, לוקח ארבע אופטלגין, עוד שלוש נורופן, עוד שני אקמול, הולך לישון. נרגע מהסיפור. שש בבוקר. חמש בבוקר, קם לנץ. אשתו כבר ארבע וחצי על הרגליים. פה, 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 תוכנת לו את הראש, אותו דבר. הבן אדם לאט, לאט, מה קורה לו? מתחיל להשתכנע מהסיפור. וואלה. מה זה הדבר הזה? מתחיל לבנות תיאוריה שלמה. את זה כבר הוא עושה, לא אשתו. אשתו רק יצרה לו את התחושה הרגשית השלילית, הוא כבר בנה לתחושה הזו אידיאולוגיה שלמה. כל העדה כולם קדושים, ועם האידיאולוגיה הזו הוא סוחף את כולם. אז מצאנו אישה שמסיתה לרעה, מצאנו אישה שמצילה את בעלה, חוכמת נשים בנתה ביתה, מצאנו עוד נשים, עוד שתי נשים בסיפור, דתן ואבירם. הם דרך אגב הנשים היחידות שמוזכרות בפרשה. בניגלה, לא בניסתר. איך הן מוזכרות? ויעלו מעל משכן קורח, דתן ואבירם מסביב, ודתן ואבירם יצאו ניצבים פתח אוהליהם, ונשיהם ובניהם וטפם. הנה הנשים.
איפה מוזכרות? נגררות ביחד עם בעליהם. יש אישה, אני אחרי בעלי. לטוב ולמוטב, אני לא מעירה לו כלום. אני לא אומרת שום דבר. אני אחרי בעלי. איפה מוצאים דבר כזה? יש ספר שנקרא לדעת להיכנע. לדעת להיכנע, ספר של אישה לא יהודיה, שכתבה ספר, היא אישה כתבה, לא גבר כתב. שבשביל זוגיות טובה, אישה צריכה לדעת להיכנע. יש עקרונות נכונים ברעיון הזה, אבל הוא לא מוחלט. כי אם אשתו של און הייתה קוראת את הספר הזה, און כנראה והיא היו היום מתחת לאדמה, ביחד עם דתן ואבירם. יש מצבים שבהם האישה מצליחה לזהות נקודות שהגבר לעולם לא יזהה אותם. ובזונה בדיוק. אם אברהם אבינו, אם שרה הייתה מקשיבה, אני לא יוצא נגד הספר, שתבינו. אני רק אומר שאני כבר למדתי, אין שיטה אחת. כל שיטה, יש בה עקרונות טובים, עקרונות פחות טובים. כל בן אדם צריך למצוא, לקחת את הדברים שמתאימים לו, ועם הדבר הזה ליצור לו את המסלול. אבל להגיד שיש דרך אחת, סלולה וכל השאר, כל שאר הדרכים פסולות, אני נזהר מאוד מלומר את הדברים האלה, והנה דוגמאות. דוגמאות, הרעיון הוא, גם הרמב״ם כותב, שהאישה תראה את בעלה כשר ומלך, דיברנו על זה, לא פעם ולא פעמיים, הכל. גם לרמב״ם, יש את העקרונות. אבל להגיד את הדברים בצורה מוחלטת, זה לא פשוט. כי כמו שאמרנו אחרת, און ואשתו לא היו איתנו. הם לא איתנו היום. אבל הם היו מתחת לאדמה בצורה, כמו דתן, היו מסיימים כמו דתן ואבירם. מה אנחנו, אני רוצה רגע לעמוד על הנקודה הזו. על הנקודה הזו של מה היכולת של האישה לזהות. אנחנו נדבר על שתי נקודות. אנחנו תכף נגיע למקום הזה של המומחיות והבינה יתרה שניתנה לאישה. ומה הדבר הזה מעניק לנו, הגברים, שאנחנו נשואים לנשים. איזה זכות יש לנו בנקודה הזו. אבל לפני זה אני רוצה לגעת בעוד נושא צדדי. אשתו של און בן פלט מלמדת אותנו לימוד מאוד מאוד גדול. כשאתה בא, הרי אנחנו מבינים שבמחלוקת הזו כנראה היו באמת הרבה עקרונות רוחניים כבירים. עקרונות רוחניים כבירים. אנשים כאלה לא מוצאים דברים מתחת, לא יודעים, הם מוצאים דברים שאתה לא יודע מאיפה מביאו אותם. הם כנראה ביססו את השיטה, הם הצליחו לגרור את כל העם אחריהם. השיטה הייתה מבוססת מאוד, משכנעת מאוד. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אז איך יכול להיות, אז מה הייתה השיטה שלה? למרות שהייתה שיטה מבוססת. כשאתה בא, היא קלטה פה, שעוד מעט נבין איך היא קלטה, היא קלטה שיש פה משהו לא תקין. היא עכשיו באה ואומרת, אם אני אדבר איתו אידיאולוגיה, לא יעזור כלום. זה לא יעזור, הוא יפסיד במערכה. אסור לי לדבר איתי אידיאולוגיה, מה אני צריכה לדבר איתו? בוא תבדוק מה יצא לך מזה. צריכה לדבר איתו, מה אתה מרוויח? זה ידגדג לו. יש לנו מקום בהמי אצל האדם, שכשאדם מרגיש שהוא מרוויח, הוא הולך אחרי זה, כשהוא מרגיש שהוא לא מרוויח, הוא לא הולך. כל עוד אתה נשאר ברמה האידיאולוגית, תמיד ברמה האידיאולוגית, אנחנו לא עושים לעצמנו כלום. אתה לא תשתכנע, היצר יותר חזק ממך. יש בספר המידות לרבי נחמן, יש פסקה שם, שאומרת, לא תיכנס עם פיתוייך, בטוען ונטען. אל תתחיל מסע ומתן עם היצר הרע, ברמה האידיאולוגית. למה? לא רק שאתה תפסיד, זה גם ילהיט אותך לעשות את העבירה. כי תמיד התשובות שלו יהיו תשובות טובות יותר. אלא איפה תיכנס איתו? זה כבר רבי נחמן לא מוסיף שם הפסקה. איפה תיכנס איתו? תיכנס על רווחים אישיים. איפה מצאנו דוגמה לזה? וישמע ראובן ויצילהו מידם. ויאמר לא נקנו נפש. שמעתי שיעור של הרב יעל ורד.
על הנקודה הזו. בא ראובן ומעמיד אידיאולוגיה. מציב אידיאולוגיה חזקה מאוד. איזה אידיאולוגיה הוא מציב? אח לא הורג אח. לא נקנו נפש. בומבה של אידיאולוגיה הוא מעמיד מול מי? מול שמעון, לוי. הם לא קטלקני, אנחנו יודעים מה הם מסוגלים לעשות הזוג הזה. פתאום, פסוק מיד לאחר כך, לאחר מכן. ויאמר עליהם ראובן, אל תשפחו דם, השליחו אותו אל הבור. ויד אל תשלחו בו למען הציב וכו'. אנחנו יודעים, הבור כן בו מים, אבל מה יש בו? חשים והקרבים יש בו. אז מה הוא אומר להם? חבר'ה, אנחנו לא צריכים, תנו לו למות, אבל לא אנחנו. מה קרה? לפני רגע, הוצאת סטיקרים. איזה סטיקרים הוצאת? אך לא הורג אך. די למלחמת אחים. פתאום, יאללה, תשליחו אותו לבור. מה הוא קלט? הוא אומר, אם אני ממשיך, הוא אמר, לא נקנו נפש. הוא הסתכל על העיניים של שמעון ולוי, ומה הוא ראה? בטח בעיניים. עוד רגע אוכלים אותו. הוא אומר, רגע, בוא צריך להחליף פה. עוד רגע היו פה שני אחים מתים. צריך להחליף גישה. בוא נזרום איתם. נסביר להם שהם רק ירוויחו מזה. יוסף ימות, והידיים שלכם יישארו נקיות. הכי טוב. למה שבן אדם יעשה את הרצח בידיים? תקשר לאיזה מאפיה, תשלם כמה, שהם יתלכלכו. למה אני צריך להתלכלך? רווח אישי. יהודה ממשיך את המסע הזה. מה בצע? כי נהרוג את אחינו. וכיסינו את דמו. לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידנו אל תהי בו, כי אחינו בשרנו. וישמעו אחיו. מה בצע? מה זה בצע? מה נרוויח מזה? מה נרוויח? בוא נמכור אותו לישמעאלים, נקבל קצת מה? בצע. קבל 20 כסף. נרוויח משהו. תגיד, יהודה, אתה לא מתבייש? כל המברך את יהודה, הרי זה מנעץ. אל תחשוב שזה תקין מה שיהודה עשה. אלא מה? יהודה הרגיש שאם עכשיו הוא נלחם ביצר הרע, ברמה אידיאולוגית, מה, הם סתם רצו להרוג את יוסף כי הוא עצבן אותם? סתם? יום אחד בעיר, האח הנודניק, עוד פעם אחת שפותח את הפה שלך, אני רוצח אותך. יכול להיות שילדים אומרים את זה, אף אחד לא מתכוון ברצינות. אחרי יוסף התכוונו ברצינות. באמת? אתם חושבים שזה ככה? המחלוקת אצל אחרי יוסף הייתה מחלוקת פי כמה גדולה. מחלוקת כוח ועדתו. פי כמה אידיאולוגית. הם ראו חורבן לכל המבנה היהודי. העם היהודי. בדיוק כמו שיצחק תפס את עשיו כממשיך. אבל יהודה מרגיש, אם אני ממשיך עם הדבר הזה, אני ממשיך עכשיו ברמה, יהודה התחיל להרגיש משהו פה לא תקין. הוא אומר, אם אני מתחיל את הוויכוח ברמה האידיאולוגית, אני מפסיד במערכה. הוא יורד לדיוטה הכי תחתונה. בוא נרוויח עליו משהו. ואז הוא מתפתה למקום הזה, והוא מצליח להציל את יוסף מיד האחים. אתם רוצים עוד דוגמה? שמעון בן שטח תיקן כתובה. למה שמעון בן שטח מתקן כתובה? שלא תהיה קלה בעיניו? להוציאה? אישה חוזרת מהבית, הבעל עבר עליו שבוע קשה, וזה אומר, תקשיבי, כל הזוגיות הזאת לא מתאימה לי. כל טוב שיהיה לך, קחי גט להתראות. כל עוד בעל לא היה צריך לשלם כסף, היה מאוד קל לגרש את האישה. היום? הו-הו! בעל שיגרש את אשתו, מה מחכה לו? הו-הו, מה שמחכה לו. אם יש ילדים, אדוני, מזונות, התחייבת בכתובה, איזה סכום? שלם. תדע לך, בית משפט, ממילא לא מאיר לך פנים, אכלת אותה. בית המשפט היום הוא הולך ביחד עם שמעון בן שטח, שלא תקלה בעיניו להוציאה, אתה רק תסבול מזה. תראו לי איזה זוגיות זו. בן אדם אומר, תשמעי, גברתי היקרה, כבר לא יקרה. האמת, שאם הייתי יכול, הייתי נפטר ממך. אין לי כבר סבלנות אלא, קשה לי לראות אותך שאת חזרת הביתה, באמת, קשה לי לראות אותך. יודעת למה אני לא מגרש אותך? יעלה לי הרבה כסף, הסיפור הזה. יעלה לי המון, המון כסף. יש לך מזל, תשארי בבית.
מישהו יכול להראות לי איזה זוגיות זאת הולכת להיות? איזה זוגיות נחס? נכון? אבל זאת המציאות. זאת המציאות, אומר הרב בעין היה. את הדברים הבאים. אומנם כאשר נתמעטו הכוחות המוסריים, וקשר הקדושה של ברית הנישואים התרופף, הנה ראה שמעון בן שטח, שראוי להשתמש להעיר את קדושת הנישואים, ולחזק מוסרותיה, שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. על ידי השימוש בכוח גרוע, בכוח הקמצנות וחשבון חיסכון של כסף, ותיקן כתובה על האישה. אמנם כך היא עמידה נלמדת ממידותיו של הקדוש ברוך הוא, שלא לבוז לכל דבר, ושלא להקטין כל כוח היותר שפל, ומכל שכן שלא לחפוץ בעיבודו, כי אם לצפות לזמן אשר יוכל להשתמש לדבר נשגב ונעלה, יש מצבים בהם נכון להשתמש בטענות רדודות, כי זה מה שיעזור לך. שום, כי אתה נמצא למטה, הדבר היחיד שיעזור לך זה הטענות הרדודות, הרווחים הפרטיים, זה מה שיציל אותך. אשתו של און קלטה את זה. היה שם מחלוקת עקרונית מהותית, אבל היא אמרה, אם אני מנסה להסביר לו ברמת האידיאולוגיה, הפסדנו את המערכה, שום סיכוי שאני מצליחה. אני הולכת לדבר איתו הכי פשוט. און היקר, בעלי היקר, אני אוהבת אותך אהבת נפש. תעשה לי טובה, אתה מספר 2, כל הסיפור הזה לא תרוויח כלום, מלבד שהכנסת את הראש שלך בתוך המחלוקת, ואתה רק תתבזה. לקח את הדברים, קנה אותם. קנה אותם, לא היה לו כוח לעמוד מול הציבור, השקטה אותו, אמרה לו, אני אטפל בכל הסוגיה הזו. נגמר. גם האדם עם עצמו. גם האדם עם עצמו לפעמים צריך להשתמש בטענות נמוכות כדי לעשות דברים. אפילו ברמה, בן אדם עושה הרבה מעשים טובים, הרבה אידיאולוגיה. הוא מרגיש שהדבר הזה מתחיל להתרחק ממנו. אז הוא מגיע למקום, אני עכשיו מבקש כסף על הדבר הזה? התשובה היא מה? כן. כי אם לא תבקש, מה יקרה? אתה לא תחזיק. אם אתה מרגיש שאתה יכול להחזיק, תחזיק. אבל אם אתה מרגיש שאתה לא, יש פתרון. תנסה למצוא רווח אישי, הרי מה המטרה? המטרה היא לעשות טוב. מצאת את הרווח אישי, שלום על ישראל. אנחנו גם צריכים להכיר את התכונה הזו. כי אנשים שעומדים מסביב, שלפעמים כדי לתחזק אנשים במשבצת, מה נדרש מאיתנו? לתת להם תחושה של רווחים פרטיים. כך היא נפש האדם. האדם לא יכול כל היום להישאר בסיוע. להיות בהכי אידיאולוגיה שיכול להיות. לפעמים אנחנו צריכים לשחד את עצמנו. ואדם צריך לזהות מתי להשתמש בזה. האם הוא מתמכר לזה, זה כבר סיפור אחר. האם הוא משתאבד לזה, זה כבר סיפור אחר. אבל כשבן אדם נמצא באיזושהי סיטואציה, שהוא צריך את העזרה הזו, יש לך גלגל הצלה. תיקח אותו. למה? כדי שכולנו נרוויח. אני חוזר עכשיו לנקודה הזאת של מאיפה אשתו שלא ידע לזהות את מה שכולם לא ידעו. חז"ל אומרים שתי אמירות. בינה יתרה ניתנה לאישה. חז"ל גם אומרים נשים דעתן קלה. מקשים מה זה, איך זה מסתדר הסיפור הזה? אני רוצה להעלות הצעה על נשים דעתן קלה. מודה על האמת, זה לא מסתדר עם הפשט איפה שהגמרא מביאה את המשפט הזה. אם נתאמץ, אולי נוכל לדחוף את זה גם שם. אני לא מתיימר אבל לעשות דברים של לעשות בכוח דברים. יש את הפשט שנשים דעתן קלה, שיותר קלות להתפתות, הגמרא מביאה את זה בדיני ייחוד, הגמרא מביאה את זה רשבי, שאומר לבן שלו, בוא נברח למערה, כי האישה יודעת שאנחנו פה, היא שולחת לנו אוכל כל הזמן, ומתישהו נשים דעתן קלה היא תישבר. היא לא תצליח לעמוד בזה. אני לא אומר שהמשפט הזה, הוא מגיע תמיד בהקשר למה שאני עכשיו אומר. אבל אולי אפשר לומר שנשים דעתן קלה,
זה לא במובן של טיפשות או רדידות, אלא אנשים יש להם דעת כלילה. מה זאת אומרת דעת כלילה? האישה מצליחה לזהות דברים בצורה מאוד מאוד מהירה, כי היא לא רצה לזהות את הדברים בטופ. היא לא מנסה להבין את הדברים, זה היא מנסה להבין מאיפה הדברים התחילו. בדרך כלל דברים מתחילים מדברים מאוד רדודים ונמוכים. מכעסים, ממרמורים, מאהבה, משמחה. והיא מזהה את הנקודות האלה. זה הבינה יתרה שניתנה לה. לזהות את הנקודה הרגשית. מאיפה כל הדבר הזה נדחף? הרי היה פה, יש פה המון רגשות שליליים של האנשים האלה. של קינה, של כבוד, המון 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 רגשות. האיש, זה כביכול השכל, לא החומר. האיש נמצא ברמה אידיאולוגית, הוא נמצא באברהם אבינו ושרה. אברהם אבינו עכשיו חושב, מה ישמעאל, אני אגרש אותו, אבל פה לפחות אני יכול לפקוח על הוין. אם אני אשלח אותו שם עם הגר, השם ירחם מה שיהיה איתו. באה שרה דופקת על השולחן. רב אברהם, אתה ראית איך הוא מתנהג? חלס. תעזוב אותי עכשיו, מה יצא ומה יהיה ומה פה ומה שם. בשורה התחתונה מקלקל לי את הילד. גרש את בן האמה הזו. ואת האמה הזו גם תגרש על הדרך. תעיף אותה משם. אומר הרשע רירש, תראו מקור 31, שמע בקול שרה, עשה כרצונה. גם אם תוכן דבריה אינו לפי טעמך, סמוך על שיפוטה. היא מעמיקה להרגיש טיב הדברים ממך. לאישה יש עולם רגשי מאוד מאוד עמוק. למה לאישה קשה להתאושש מפגיעה? למה נשים הן הרבה יותר פגיעות מהגברים? התשובה לזה היא פשוטה. זה לא שהן חלושות יותר. בגלל שהן רגשיות יותר. הן מצליחות, כשפוגעים באישה, הגבר לעולם לא נפגע ברמה הרגשית. נפגע בזה, בשכל, בסדר, יאללה, השלמנו, אחרי שעתיים חוזרים להיות בסולחה, שלום על ישראל. ביקש סליחה, זה, יאללה, זהו, נגמר. בדרך כלל. לא אומר שאין מקרים. אצל האישה זה לא יכול להיפטר בצורה כזו. אתה לא מבקש סליחה ברמה השכלית. אתה חייב לזהות על איזה נקודה דרכת, ועל הדבר הזה אתה צריך לבקש סליחה. כשבעל פוגע באשתו, זה בדיוק אותו דבר. הבעל לא מבין מה את רוצה, ומה פה, ומה שם. והסיבה, כי הוא מטפל בכל מה שהוא רואה בניגלה. אבל הוא לא ירד לעומק של הדברים, להבין על איזה פגיעה הוא ישב בניסטר. פעם מישהו פרס לי, איזה קושי עם האישה. והאישה שלו היא מתוסכלת, לא מצליחה להתרומם. הוא אומר, ומה אני לא עושה, ומה אני פה, ומה אני שם? אמרתי לו, אתה יודע למה אשתך לא מתרוממת? כי בגדת בה. מה? הוא נלחץ. בגדתי? איך הגעת לזה? אמרתי לו, אצלך בגידה, זה לא עלינו הולכת לראות בשדות זרים. אצלה בגידה, אתה יודע מה זה בגידה? אצלה בגידה, הגדרה של בגידה, זה משהו אחר לגמרי. בגידה זה, יכול להיות שחייכת לאיזה אישה אפילו מצד נימוס, ואיתה היית. ואיתה היית עכשיו איזו תקופה מאוד לא טובה, אבל פתאום איזה זוג הגיע לכם לאכול, והיה לך שיח מאוד מאוד נעים עם האישה, שזה כשלעצמו צריך לדון שם על השיח עם האישה, אבל לא נפתח את זה. והאישה באה ואומרת, למה אליה הוא מאיר פנים? ואליי לא. מה התחושה? על איזה רגש זה יושב? זה יושב על רגש של אני נבגדת. הוא לא לקח את הדברים לשם. הוא בא ואומר, את צודקת, אני לא צריך לדבר, את צודקת, עשיתי טעות, עשיתי פה, אם היא אמרה לו בכלל, אני לא יודע אם היא אמרה לו. אבל הוא לקח את זה ברובד מאוד מאוד השכלי, זו, זה נימוסים, זה פה ושם. יש פה אישה שהרגישה נבגדת. לפעמים בעל עושה המון בבית. המון, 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 המון. והאישה לא מרוצה. מתוסכלת. והוא לא מצליח להבין. למה היא מתוסכלת? לפעמים אתה שואל את הבן אדם, הגבר מסתובב עם תחושה, תשמע, היא זכתה בלוטו, ומה אני? אני נבח. הייתי יכול לקבל משהו טוב יותר. כשאישה
מסתובבת בבית עם תחושה שהיא לא כל כך אהובה, שהיא לא כל כך רצויה, שאולי אפילו לבעלה יש מקום של חרטה, היא מסתובבת מאוד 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 פגועה. עד שבעלה לא ייגע בנקודה הזו, ויבין את היסוד הזה, שמהשם אישה לאיש, וזה הדבר שהכי טוב לו בבית, כל פעם יהיו עליות וירידות. כל הזמן, זה יתקנו קצת, עכשיו טיפה ישתפר, יחזור אחורה. טיפה ישתפר, יחזור אחורה. למה? כי אתה לא מטפל בשורש. גדולתה של האישה, לזהות את הנקודות האלה. כשהיא מזהה את הנקודות האלה, היא יכולה לעשות עם הזיהוי הרגשי שלה, הרבה דברים טובים, והיא יכולה לעשות עם הזיהוי הרגשי שלה, הרס אדיר. כי כשהיא נכנסת רגשית לסוגיה, איך בעלה פגוע, ואיך נפגעו, ואיך זה, כמו אשתו של קורח, היא תצא באש וגופרית, היא תחריב אותה, את בעלה, את ילדיה, ואת כל רכושה. ושלפעמים מרגישים שאישה נשאבת, רגשית לאיזושהי סיטואציה, צריך לדפוק על השולחן ולומר, גברת, עד כאן. עד כאן, זהו. מספיק. צריך לראות איך לעשות את זה. בנעימות, בדרך ארץ, למצוא את הזמן, את הרגע. אבל יש מצב שהגבר צריך להגיד, די. יש פה הידרדרות כבר לא ראויה. כשהאישה באה ומאירה לך הערה, שהיא לא לוקחת אותך עכשיו למסלול של מחלוקות, של מריבות, של כעסים, של מרמורים, היא מאירה לך הערה לפני שאתה נדלק, תקשיב למה שהיא אומרת. היא מצליחה לזהות נקודות שאתה בחיים לא תזהה אותן. בחיים לא תזהה. היא תרד לעומק הרגשי, שגם אם היום נראה לך שאתה נמצא במקום מאוד גבוה אידיאולוגית, בסוף הכל התחיל משם. וכדי לטפל, כדי לברר באמת, האם יש פה משהו אידיאולוגי, או יש פה ריקבון אחד גדול שהוא עטוף באידיאולוגיה, אתה צריך לרדת לשורש הדברים. ובחיים הנקודה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. כי בחיים שלנו אנחנו יכולים לזהות דברים, וכך לדעת האם נכון להמשיך ולהיאבק עליהם, או נכון לבוא ולהרפות. זה נקודה קריטית לחיים שלנו, היסוד הזה. ובנקודה הזו, חוכמת נשים בנתה ביתה. יש את החוכמה של האישה, וגבר נשוי בגלל זה שרוי בלא אישה, שרוי בלא כלום, שרוי בלא תורה, שרוי בלא שכינה, שרוי בלא חומה. כך אומרים חז"ל, שרוי בלא חומה. מה זה שרוי בלא חומה? יש כמה וכמה הסברים לזה. אבל חלק מהדברים זה החומה, היא תעזור לך לא להגיע למחוזות לא טובים. איך היא תעזור לך? היא תזהה לך את שורשם של הדברים. וכשאתה תזהה את הדברים בשורש, אתה תוכל לעלות מעלה-מעלה. אתה תוכל לעבוד ולתקן. כשבן אדם בא מנסה לטפל בבעיה בצורה שטחית, רק בנגלה לעין, הרבה פעמים שום דבר לא יעזור. בא אליי מישהו, אמר לי, אני לא מצליח לקום לתפילה. אתה יכול לשלוח לי קונטרס עם מאמרים על חשיבות התפילה, ערך התפילה. אמרתי לו, א', אין לי זמן להכין לך קונטרס, תשכח מזה. דבר שני, שום קונטרס לא יעזור לך. שום קונטרס לא יעזור לך. אתה לא יודע שלהתפלל זה חשוב? אתה לא יודע שזה שולחן ערוך? מה אתה מבלבל לי את המוח עכשיו? קונטרס ועניינים, ופה מה אתה רוצה? וורטים על התפילה? תפילה! במקום קורבנות, שלום על ישראל, תפלל! אתה יודע למה אתה לא קם? אלף ואחת סיבות אחרות יש לך. אלף ואחת סיבות אחרות. זה משהו מול ההורים, זה משהו, איזה כעס מול הקדוש ברוך הוא, זה משהו, זה יושב על משהו אחר לגמרי. אתה תזהה את השורש של העניין, ואתה תצליח, ואתה תצליח לתקן. כשאתה לא מזהה את השורש של העניין, מאוד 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 קשה לתקן. אנחנו פתחנו בשאלה, האם יש פה אידיאולוגיה, או יש פה משהו רדוד, של ענייני כבוד, או באמת כל הידע כולם קדושים? יש גם וגם. יש את הבסיס, ויש את מה שיצא מהבסיס הזה.
האם אידיאולוגיה הזאת היה דברים בגו? כן, כבר אמרנו, הרב זצל כותב, יש דברים בגו. אבל האם כדי לדעת האם הדבר הזה נכון או לא נכון, הייתה אחת שצליחה באמת לזהות על מה הדברים יושבים. ובעלה לא התווכח איתה מסיבה אחת פשוטה. כי הוא הבין, ברגע שהוא הבין, היא פתאום נגע לו בנקודה של הכבוד. הוא מבין שכל העניין פה כבוד. כל הבניין הזה של האידיאולוגיה, מה קרה לו? התמוטט כמו מגדל קלפים. כשהיסודות נופלים, אז המגדל מתמוטט. לו יצאו שאתה נוגע באידיאולוגיה, בבסיס, והאידיאולוגיה לא נופלת, כנראה שיש בה משהו. כנראה שצריך להישאר בה. זה מאוד קשה לזהות את הדברים האלה לבד. בעבודה זוגית, אפשר להגיע למרחקים מאוד מאוד גדולים מהדבר הזה. צריך להיזהר עוד פעם, לא להישאב. ראינו פה שלוש נשים, ראינו פה. שלושה סוגי נשים. אשתו של און, אשתו של כוח, אשתו של דלתן ואווירם. זוגיות זה לפעמים לדעת להעמיד את אחד השני במקום. לא בצורה, אשתו של און עשתה לו את זה מאוד יפה. לא בצורה בוטה, לא בצורה מתפרצת. בנעימות, אבל אנחנו צריכים לרצות את זה. לרצות וביחד, כשעובדים בצורה נכונה, ביחד באמת אפשר להגיע למקום מאוד מאוד גבוה. אז המחלוקת, זה היה עניין זוגי, אבל זה גם עניין, כל מה שדיברנו זה באמת עניין גם אישי של האדם עם עצמו. רק בעבודה זוגית, יותר קל לזהות את הדברים. שבת שלום.